רגע לפני שאני מתחתן יצאתי להעביר לרווקים הנחשקים של טיים אאוט שיעור בחינוך מיני. את סינגל? יש לי חבר חדש. מה, בכמה זמן? יומיים, את סינגל. כמה זמן את בשוק הרווקים? אני כבר לא זוכרת! וואי וואי, אני מבין למה את רווקה. יאללה, אולי הערב. תראה לי? רילפיל, זה כאילו ללכת עם ולהרגיש בלי, כמו המשכורת שלך. בלי קונדום. בלי קונדום. זה לא בטוח. שום דבר לא בטוח. איך קוראים לך, זיווה? You put protection. אני לא מספרת את הסודות. אוקיי, אוקיי. חורות פה מסתערות, יש להם טראומה מפפילומה. מדברים פה על מין בטוח. כבר הייתה לי כל מחלה אפשרית. כיף לשמוע, בוא נצא. כמו תל אביב. אני תרסתי. למה, בנית עליי? לא. לא, גם ככה אני סוחב קלמידיה. למה זה מביך? כי למה את עוד רווקה? את מחכה לטבעת. כן. אבל עד הטבעת האמיתית. טבעת רטט. ראית פה אקסים שלך? No comment. מה את אומרת? No comment? אני רואה בוקר של פוסטינור. איך אתה עם קונדומים? עדיף לי. גם גואל רצון עדיף לי ותראה פה היום. מה המועדף עליך? פלז'ר מי. צלעות רטט, מכיר? אתה אוהב צלעות. צלעות טבעת. בוא'נה, אבל אתה לבוש? באת פה למצוא קלה. הלבוש יפה, הקונדומים מקופיקס. You are single. I'm single. And this is corona. You should put condom on your mouth. את רווקה? לא. אבל ברוך השם, ראש כחול. מי עולה לך בטינדר? בארץ? מה את עושה בחיים? מוזיקאי. אם תמצאי גבר, תעשה לו טריגונומטריה, ספירת זרע. אנחנו שחקנים, שיחקנו יחד מלא. מה עם שחקנים יותר בחיים? הוא שחקן, הוא דרמטי. הוא לא צריך להלביש את הקונדום. זאת אחי, תלופה. בגללך אנשים מתגרשים. If there is something with Israeli girl, don't forget how you say, stick on the kippa. טבעת עונג. רגע, זה לשימוש עצמי. רגע. אני רוצה. היי, קיבלתי.